הצגה יפה רצח. הוא גם נוח. נדיר. קצת קצר מפה. הכל טוב? הוא קרוא מלפני? ולא יצא לי לדבר איתך, הראש שלי מלא בשאלות. מה העניינים? שלום, שלום לאדון צלם. כמה זמן בעצם אתם בבית הזה? פה אנחנו שנתיים. ומי עיצב? זה את אחראית? אני המעצב. כן? שחור לבן כזה. שחור לבן ומנומר. ומנומר. מנומר חייב להיות בבית. זהו, אז בואי תקח. התמונה הזאת, את ראית אותה? זהו, טובה, תראי לי אותה. אני ראיתי ברחוב. אני אוציא אותה. איזו מלכת השושנים. את קולטת אבל מה קורה בתמונה? אני רואה שיש הרבה אלמנטים, בואי תסבירי לי אחד אחד. אני אסביר. נמרים קלטתי, והבנתי. הנמרים. נמרים של 30 שקל. הנעל של סינדרלה כביכול, כי באתי כביכול מהפריפריה. מלכת השושנים. ברור. רמי פורטי, סמנטו. מתחת לכל הפאר והדר, אני מוצאת פה תמונה ביתית קטנה של עדן התינוקת. ונראית בול? מישל. כמו מישל. רק ג'ין טוניק ומו הבט. טוב, עכשיו, לב הבית, תקחי אותי לאיפה שאת מארחת את ה... למרות שלב הבית, אחרי זה אני אראה לך איפה הוא. טוב, אני רואה פה טלוויזיה שהיא כאילו פחות או יותר בגודל של השכונה שלי, ואני תוהה מה אתם רואים, כאילו, מה... מה אנחנו רואים בה? את ושוקי ערב וזה, מה רואים? אז אני ושוקי, כל אחת שנה, אני נגיד חוזרת מהופע מאוחר, הוא מחכה לי, כבר הסדרה הטורקית כבר מוכנה, אנחנו מזמינים אוכל מהוולט, יושבים פה, עושים פה ארוחה של החיים, ורואים טורקיות ובוכים ביחד. הוא בוכה גם? הוא בוכה איתך? לא, אני לא אגיד לכם. בכה. הוא בוכה בטורקיות, אין מה לעשות, בוכי. תקשיבי, זה מרגש. אני חייבת להראות לך את הפרק האחרון. בבקשה. לא בטא, אבל כאילו, איך זה את זה? כאילו, הם שונים ביחד, אז לא. טוב, אז עכשיו אנחנו בקומה השנייה. נכון. למקום שהכי מרגש אותי עכשיו אני רוצה ללכת. אוקיי, זו הממלכה. פה מתארגנים. כן. אוקיי, יש לנו פה תצוגת חגורות גם, יפה, נעליים תיקים, אבל... אבל. אבל. אני באתי, אמרתי להם, חבר'ה, אני לא באה. אם אין אוברול מנומר. הרי אני ידעתי מלכתחילה לאן זה הולך. נכון, את ידעת, את בחורה חכמה. אז בואי נקדם את העניין. בבקשה. הכנתי לך אותו, גם ידעתי. חבר'ה, זה פיס של אספנים. תקשיבי, אני יכולה למדוד אותו? בטח. מרשה לי? בטח. אני מודדת את זה שנייה, תחכי לי בחוץ. בטח, בטח, החיים שלי רק תיזהרי, כי הוא מאוד מאוד חשוב. ברור. כן? מה יש לך, ברור. One eternity later. אחי נועם, את יוצאת? כן, סיימתי. וואו! אימאלה. כן, רק יש לי. אימאלה, הצגה. הצגה עלייך. רק יש פה כזה כזה כזה. הכל טוב? שמעתי משהו. הוא קרוא מלפני? מה קרוא, לא? סתם. בית, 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 בית. טוב, יש לי כמה שאלות בשבילך, ברשותך, אוקיי? תתרווחי. תרגישי בבית. אנחנו רוצים להבין קצת מי הבוס בבית. מי יותר מתעורר בלילה למישל? שוקי. באמת? כן. למה? כי את כאילו הופעות גמורה עובדת זה? אני עובדת בלילה, אז זה לא הגיוני שאני אקום בלילה. מי מבשל יותר טעים? אני. מה כאילו המנה הכי מפורסמת שלך? אני הופעה לחמים. כן? מטבוחה. הופעה מטבוחה? לא, הופעה לחמים. סתם. הופעה מטבוחה מכינה לחמים. שוקי לא מבשל בכלל? מבשל. כן? כן. הופ, זה גבר. תמצאי לך גבר שמבשל, חשוב. סיימנו נראה לי. תקפל לה מפה? איך את? את בסדר, אני הייתי מדהימה. נכון. אני לא רוצה גם לקחת את זה. עדן מושלמת. טוב, עד כאן, אחינועם בר באה לבקר אצל עדן בן זקן המושלמת. תודה שהכנסת אותם לבית, תודה על הקפה. תודה, היה מדהים. היה טעים. אנחנו נלך. רגע, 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 מה יש לך פה? אה? זה כנראה נפל פנימה. תודה רבה.